למה לי לרדת לגוף לחוקים המביישים עליהם הוא חסום? לא סיבה טובה לקחת את הסיכון, אלא בשביל התיקון להיפרד מזהות כדי לפתח זהות איפה שיש דמיות מופרדות רק בקו אחד עד שתעוף להיות אין סוף נעול בבלוף הזה שחסר לי עיוות רק בשביל התיקון. מלאכים שואלים השתגעתי למה לגלות אל הגלוי אלא ההפך משפוי מזהירים אין שם פרסים ולא בא לי כל איום שהם ייתנו מתבהר כעוד ארגון אל מחילות התיקון. אם שכחתי ולקחתי שיט ללב אם נהייתי או נהיה לי שם כאמצעי ניגון אם ויתרתי על מצפן בשביל הווייז אם הזכרתי את הנר שהוא דולק שים באיזשהו רדיו בסביבה שלי תטיוב שמזכיר את התיקון. ספרו אליי אבל כל לב שנשבר